שלום חברים, אני יצאתי החוצה. אני רוצה, זה בית חדש, אני רוצה למצוא פה טלפונים, דברים כאלה, הבנתם? אז עכשיו אני הולך. אוקיי, קודם יורדים למטה, תראו. טוב? נחפש פה. פה אני לא רואה. אולי יכול להיות אוזניות, אולי אייפד, אולי טלפון. פה, בסכים. לא יודע איפה יהיה, אבל לא יוצאים מהבית. לא, פה למטה אין. טוב, אני הולכת לחפש משהו אחר. לא, פה יש רק קקי. תראו. רק של הכלבה שלי. אוקיי, גם פה למעלה. לחצר אולי. אם אתם רוצים לראות אותי, תראו אותי. אני בסביון. מאיפה אני פס לה, גם פה. שואל שם תראו אותי. תראו אולי פה. או מיי גאד. גם מיי גאד. תראו את זה. מיי גאד, אני הולך לקחת את זה. יואו, בואי נראה מה עובדים. אני אקח את זה. יואו, מיי גאד. אני לא מאמין, אנחנו מצאנו אייפד. אוי, נפל לי על האוזניות פה. כן, מחזיק את כולם. אוקיי, בוא ניקח את זה הביתה. אבל צריך לנקות את זה. כן, אם אתם יודעים. רגע, אני אחזור. אחרי זה מצאתי. הנה, ביטה. כמו שאני. טאבלט. מצאתי אותו. את האוזניות. יש פה. טוב, אני נקה. אני נסעתי, אבל זרקתי אחד שלו. זרקתי את הכל וזה כלום. טוב, אחרי שעשינו את זה, בוא נראה אם זה עובד. בכפתור, נוחת שלה. יואו, זה עובד, כן. טוב, עכשיו אני הולך לשים את זה. אוי, הוצאתי את זה. זהו, סגרתי את זה. עכשיו, אני הולך, אתם רואים את זה? אוי, נפל לי. שמתי אחד. שתיים עיניים לא שמתי. אוי, זה תמיד נופל לי, שתיים. כאילו פעם ראשונה שזה נופל. אני יודע, הסניות שלי. שעשת. טוב. יורים טוב. אייפד. זמן אייפד. אז אני מדליק אותו. אומייגאד. אני יודע מה הכל. 1, 2. אבל אני לא בטוח. בוא נראה. אולי אין בזה קוד. טוב. יש בזה קוד. רואים? בוא נעשה. אחד. 2. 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
תראו, זה טוב עוד. תראו. אומייגאד. רואים את זה? זה בול, מה שאני רציתי, זה בול האייפד שרציתי. טוב, נראה לי, אם אתם רוצים לעשות עוד סרטונים כאלה, אז תרשמו לערוץ שלי, תעשו לייק וסאבסקרייב, וביי.